אז נכון, יש דייטים שהולכים יותר טוב, ויש זיקוקים בסוף, ולבבות, ובלונים, ויושבים על הפיקניק בדשא, אז אתה מתעורר. ויש דייטים שהולכים פחות טוב, דייטים, דייטים. יש מילה בעברית למילה דייט? אז לדייט הראשון. אני אוהב לתכנן מראש. אז כשאני מזמין מישהי לראות איתי סרט, אני עושה את זה מספיק זמן מראש. לוודא שהלוז שלה פנוי והלוז שלי פנוי. מה הולך איתי היום עם מילים גרועות? לוז? אז שבוע לפני הקרנה של הסרט, אני הולך ואומר לה, את רוצה לבוא לראות איתי סרט? בעוד שבוע? כן, בכיף, למה לא? אז קבענו שעה וקבענו קולנוע, ואני מגיע למקום ואני מחכה, ומחכה, ומחכה. הודעתי לה שבוע מראש והיא שכחה להגיע. והקטע העצוב הוא ששילמתי על שני מקומות, אז היה מקום ריק לידי, וזה נראה כאילו אני סתם דחוי חברתית. אולם מלא ורק אני עם כיסא ריק לידי. לדייט השני! אז ישבנו בבית קפה, שתינו קפה, נהננו מקפה. הפעם מה שהפך את הדייט הזה לגרוע לא היה בגללה, אלא יותר טעות קטנה שלי. אז אנחנו יושבים בבית קפה, נהנים, מדברים, ואני קצת מצונן, ופתאום עולה לי אפצ'י. אוי, אני כל כך מצטער. קצת העפתי לה קפה חם על הפנים. אופס, לדייט השלישי, שהוא לא בדיוק דייט, אבל תכף אתם תבינו למה הוא נוראי לא פחות. אז זה היה מהלילות האלה שיוצאים לפאב, כאילו החברים שלי ואני פשוט יוצאים כזה. וזה היה מין מקום כזה שאפשר גם לרקוד בו. אז אנחנו רוקדים, נהנים, כן, ככה אני רוקד. ואני רואה בצד השני של המקום בחורה חמודה, אז אני אומר, היי, בוא ניגש אליה, נדבר איתה. אני לא ידעתי שאת כאילו, אני שחר פה זריחה, ואני לא, אני פשוט לא מדבר שפת סימנים, אני... זה לא שיש לי בעיה עם בחורות חרשות, אני בשמחה אצא עם בחורה חרשת, אני פשוט לא מדבר את השפה, זה כמו להתחיל עם מישהי שמדברת הונגרית. אני לא מדבר הונגרי. לדייט הרביעי. אנחנו יושבים אצלה והזמינה אוכל מקסיקני. ובמקרה לגמרי זה גם היה באותו יום שגיליתי שאוכל מקסיקני לא עושה לי טוב באזור הזה של הגוף. בוא רק נגיד שהיה לי קקי. אני מתיישב על האסלה, עושה את המשימה כמו שצריך, ואז אני ניגש לנייר, ואין נייר. עכשיו, זה מציב אותי בדילמה ממש לא נעימה, כי יש רק כמה דברים שאפשר לעשות במצב כזה. אני יכול להיכנס למקלחת ולשטוף את עצמי, אבל זה לא מקלחת שלי ואני לא עושה דברים כאלה. כשאתה נמצא בלחץ כזה, גם עולה לך הרעיון להשתמש באחת המגבות שתלויות אצלה בשירותים, אבל לא, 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 לא. יש לי גבולות אדומים. ומה שהחלטתי לעשות בסוף היה לקרוא לה ופשוט להגיד לה, "היי, את שומעת? אני צריך רגע נייר. אפשר?" אחרי חיפושים ארוכים בדירה שלה, היא הבינה שאין לה נייר בבית. אז יצא מצב ששלחתי מישהי לסופר ב-11 בלילה בשביל לקנות לי נייר טואלט. לזה באמת אפשר לקרוא מצב חרה. לא, אה? לא. ולדייט החמישי. אז הבחורה האחרונה גרה עם ההורים שלה, אוקיי? וקבענו לשבת אצלה. אז אני מגיע לבית שלה, דופק בדלת, מחכה כמה שניות ואז הדלת נפתחת ובדלת עומד אבא שלה. מי אתה? היי. תמר פה? תמר, מה אתה רוצה ממנה? שום דבר. אני אלך פשוט. יום טוב. ביי. אלה היו חמשת הדייטים הנוראים והמביכים שהיו לי. איזה דייטים נוראים היו לכם? שתפו אותי בתגובות למטה. פייסבוק, אינסטגרם, סנאפצ'אט, וייבר הדירה. כל אלה ועוד נמצאים ממש פה למטה. מוזמנים להירשם לערוץ שלי, השאירו לי לייק. חבר'ה, חולה לכם על התחת ואנחנו נתראה בסרטון הבא.